כל המועדים בטלים חוץ מחנוכה ופורים. אף לבפל, איך יכול להיות? הרי כל המועדים כתובים בתורה, ראש השנה, סוכות, פסח, שבועות, זה דאורייתא. בפורים וחנוכה זה דרבנן. אז איך יכול להיות שכל המועדים בטלים חוץ מחנוכה ופורים? יש בזה כמה הסברים. הרב עובדיה מסביר הרי היום כשמגיע יום טוב, מגיע חג סוכות, פסח, שבועות, כמו שאמרנו, אז אדם מרגיש את התענוג של היום טוב, כי בחיי היום יום אנשים עובדים קשה. עצים רצים למחייתם, לא נחים. אז מגיע היום טוב, זה כיף כזה. אז היום טוב יש לו מעלה על פני היום חול. אבל בעזרת השם כשיבוא היום משיח צדקנו, אז ימי החול יהפכו להיות כאלה מתוקים כמו ימים טובים. אז ממילא כשיגיע היום טוב אתה לא תרגיש את ההרגש המיוחד ביום טוב, הוא כביכול לא שלא יהיה יום טוב, אלא ההרגש של יום טוב יהיה בטל, כי היום חול הוא כמו יום טוב. אבל כשיגיע חנוכה ופורים אתה תמיד תרגיש משהו מיוחד. חנוכה ופורים יש בהם הרגשה מיוחדת. כתוב המן הלך לביתו אבל וחפוי ראש, הלך אמר לאשתו ולכל היועצים שלו, שתשמע, כולם משתחווים לי, רק מרדכי הזה לא משתחווה לי. וזה לא, איך הוא רק תראו את הטיפשות של בן אדם? כל העולם משתחווה לו. הוא אחד השרים הכי מקורבים למלך. מה חסר לו? הכל, רק יהודי אחד לא משתחווה לו, שיגע לו את כל המערכת, ובגלל השיגעון הזה הוא נפל, ברוך השם. אז אומרת לו אשתו, אם מזרע היהודי מרדכי אשר החילת ליפול לפניו, לא תוכל לו. אם מזרע היהודי, הם ידעו שמרדכי יהודי, אבל פה היא מדגישה ואומרת לו, אם מזרע היהודי מרדכי אשר החילת ליפול לפניו. אז אומר הרב אלימלך בידרמן, השם ישמור אותו, אומר, היא הדגישה לו ואמרה, תשמע, היהודים האלה, הרי כתוב כי האדם עץ השדה. אדם נמשל לעץ. אמרה לו אשתו, כשאתה לוקח גרעין של פרי, זרע, גרעין של פרי, אתה שם אותו באדמה, אז הוא מרכיב, ואחר כך הוא צומח. קודם כל מרכיב, ואחר כך צומח. אז אומרת לו אשתו של המן, תדע לך, היהודים האלה, יש להם תכונה כמו זרע. דווקא כשאתה מחלים אותם ומבזה אותם וקוטש אותם, אז הם כביכול אחרי הריקבון הזה הם מצמיחים. אז מה שאתה עושה עכשיו למרדכי, נראה לי שהסוף לא יהיה כל כך טוב. אם מזרע היהודי מרדכי אשר החילת ליפול לפניו לא תוכל לו. כי דווקא בגלל שאתה מבזה אותו ומחלים אותו ומנסה לכתוש אותו, דווקא משם תתחיל הצמיחה שלו. דרך אגב, כתוב שהמן רצה להשמיד, להרוג ולאבד טף ונשים ביום אחד. כן? טף ונשים ביום אחד. שואלים מה היה הלחץ שלו, יימח שמו ויאבד זכרו. מה היה הלחץ שלו לעשות את הכל ביום אחד? למה לא אמר להשמיד, להרוג ולאבד חס ושלום ב4 ימים, ב5 ימים? אם המטרה שלך זה להשמיד את העם הקדוש הזה, אז מה הלחץ ליום אחד? אז ראיתי תירוץ נפלא, שהמן היה, איך אומרים, 99.9% היה בטוח שהוא הולך לגבור על מרדכי ועל עם ישראל, להכחיד אותם חס ושלום. אבל ב1% שהוא לקח בחשבון שאולי הוא לא יצליח, אז הוא ידע שהיהודים האלה, מכל רדיפה שבסוף הם ניצלים, הם עושים יום טוב, כמו בחנוכה. כן? שיש להם חג 8 ימים. אז אמר המן, אם אני לא אצליח, והתוכנית שלי לא תצא לפועל, אז יצא להם מזה יום טוב. אז אם אני אגיד שאני רוצה להרוג אותם ב5 ימים, אז יהיה להם 5 ימים יום טוב. לא, אני מעדיף להשמיד, להרוג ולאבד ביום אחד, שאם לא יצליח המזימה שלי, שיהיה להם פורים רק יום אחד. כתוב שבמזמור כ"ב,
בספר תהילים, זה מזמור למנצח על עליית השחר, מזמור לדוד, אלי אלי למה עזבתני. זה המזמור שאומרים בפורים, בתענית אסתר. שם כתוב שאסתר אמרה, התפללה להשם ואמרה, הצילה מחרב נפשי, מיד כלב יחידתי. אחר כך כתוב, שיעני מפי אריה. בהתחלה, אומרת הגמרא, היא דימתה אותו לכלב, ולא שרתה עליה רוח הקודש. למה? כי אחרי הכל הוא מלך. מי המליך אותו? מי המליך את טראמפ? מי המליך את אחשוורוש? הקדוש ברוך הוא. לב מלך ושרים ביד השם. אז איך את קוראה לו כלב? מה? זה קצת כבוד המלכות. הרי כתוב שם כשהקדוש ברוך הוא שלח את משה ואהרון, שלח אותם לפרעה, להגיד לו שיוציא את עם ישראל ממצרים, אז אם אני לא טועה שם כתוב בפסוק ויצבם. ויצבם אל פרעה, רש"י כותב שהוא ציווה אותם הקדוש ברוך הוא לדבר אליו בדרך של כבוד למלך מצרים. אחרי הכל הוא מלך. אז למה את מדמה אותו לכלב? אז לא שרתה עליה רוח הקודש. הצילה מחרב נפשי מיד כלב יחידתי. אבל אחר כך היא דימתה אותו לאריה, או שיעני מפי אריה, אז שרתה עליה רוח הקודש. ככה הפשט בגמרא. אבל הרב בידרמן הביא תירוץ אחר. אומר הרב בידרמן, למה בהתחלה שהיא דימתה אותו לכלב לא שרתה עליה רוח הקודש? ולאחר מכן שהיא דימתה אותו לאריה, אז שרתה עליה רוח הקודש. אז אומר הרב, כשאדם לא עלינו פוגש כלב, גם אם הכלב מפחיד, אז יש לאדם איזה אבא אמינא, אולי אני ארים עליו את היד, אני אגיד את הפסוק לכל בית ישראל לא יחרץ כלב לשונו, אני אזרוק עליו אבן. יש לו קצת את הכוחי ועוצם ידי קצת לאדם, אולי אני יכול להסתדר לבד. כלומר, הוא לא תולה את כל ביטחונו בבורא, כי יש לו איזה אבא אמינא שהוא יכול להסתדר לבד. אז ברגע שאת מדמה את אחשוורוש לכלב, זה אומר שאת לא תולה את כל הביטחון שלך בבורא עולם. יש לך איזה כוחי ועוצם ידי. אז ממילא לא שרתה עליה רוח הקודש. אבל אחר כך שהיא דימתה את אחשוורוש לאריה, או שיעני מפי אריה. כשאדם פוגש אריה לא עלינו, אז הוא מבין שאין לו שום אופציה, לא אבנים ולא מקלות ולא עניינים. אז הוא מבין שהוא כל כולו תלוי בקדוש ברוך הוא. אז ברגע שאת נותנת את עצמך לקדוש ברוך הוא, ב100%, אז הקדוש ברוך הוא משרה שכינתו עלייך. הושיעני מפי אריה. כתוב שמרדכי שמע שבקתן ותרש רוצים להרוג את אחשוורוש, רוצים להרעיל אותו. עכשיו כתוב, ההיא בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש המולך מהודו ועד כוש. אומרת הגמרא במסכת מגילה, שכל מקום שכתוב ויהי בימי, זה לשון צער. ידוע, והיה זה לשון שמחה. ויהי, הגמרא מגיעה למסקנה, שזה פעמים לשון צער, לפעמים לשון שמחה. אבל אם כתוב ויהי בימי, זה לשון צער. כתוב שם בגמרא שיש 5 מקומות שכתוב ויהי בימי, והגמרא מפרטת כל אחד מהם איזה צער היה בו. פה היה צער של המן וכדומה. אבל כתוב הוא אחשוורוש. מה זה הוא אחשוורוש? אומרת הגמרא, הוא ברשעתו מתחילתו ועד סופו. הוא לא היה צדיק גדול במרכאות כפולות. הוא לא היה הרבה יותר טוב מהמן. רק המן היה בגלוי ואחשוורוש היה בסתר. אז ברגע שאחשוורוש עצמו, הגמרא מגלה לנו שהוא היה עצמו רשע ורצה לכלות את עם ישראל, אז מה אכפת לך מרדכי שרוצים להרוג אותו? שתוק, מה אתה מתערב? אתה שומע שבקתן ותרש רוצים להרעיל את אחשוורוש. אחשוורוש הוא ממילא מלך לא טוב לעם ישראל. אז לכאורה למה מרדכי צריך בכלל להתערב? היה צריך לשתוק, לכאורה. אז יש תירוץ אחד של למה מרדכי גילה. למה מרדכי גילה?
כי הוא ידע שבדרך כלל חילופי שלטונות זה לא מטיב עם עם ישראל. כלומר, כמה שאחשוורוש הוא גרוע, לך תדע מי יבוא אחריו מישהו יותר גרוע. אז זה נקרא הרע במיעוטו. עדיף להישאר עם הנבלה הזאת, ולא שתבוא לנו איזה נבלה אחרת יותר גרועה. זה טעם אחד. טעם שני, זה על פי מה שכתוב בגמרא במסכת תענית בדף כ"א, המעשה הידוע עם אילפא ורבי יוחנן, אבו גרסה באורייתא שלמדו תורה, והמצב היה דחוק, ואמרו ילכו לעבוד להרוויח כמה שקלים לקנות איזה חצי בגט עם גבינה צהובה. ואז הם ישבו לאכול סנדוויץ' תחת גג רעוע, ורבי יוחנן שמע שני מלאכים מדברים ביניהם ואומרים בוא נפיל על רבי יוחנן ועל אילפא את הגג הרעוע ונהרוג אותם לא עלינו, שעוזבים חיי עולם, שזה התורה הקדושה, ועוסקים בחיי שעה, שזה פרנסה. אמר המלאך השני, עזוב אותם, אחד מהם עתיד לעלות לגדולה. אז רבי יוחנן, הגמרא מספרת, הוא שמע את הדו-שיח בין המלאכים. הוא שאל את אילפא, שמעת משהו? אז הוא אמר לו לא. אז אמר רבי יוחנן, אם אני שמעתי ואילפא לא שמע, אז מה שמדובר שם שאחד מהם עתיד לעלות לגדולה, מדברים עליי. אז רבי יוחנן חזר לבית המדרש, ואילפא המשיך, ואז מינו את רבי יוחנן ראש ישיבה. אז רבי יוחנן הפנים ואמר, אם אני שמעתי, כנראה שאני צריך לעשות עם זה משהו. אם אני שמעתי, כנראה שאני צריך לעשות עם זה משהו. אותו דבר רש"י בפרשת תצווה כתוב לגבי האפוד, שהוא אמר לא ידעתי מהו, לא מצאתי פירוש תבניתו, אבל ליבי אומר לי שהוא מה שלובשות עשרות אחרי גביהן. אז מסבירים אם אתה לא יודע, אבל אחר כך אתה אומר ליבי אומר לי מה קורה פה. מספרים שרש"י נגלתה אליו פעם שרה גויה רוכבת על הסוס, והיה לו צער מזה איך הוא נכשל בראייה אסורה. אבל כשהוא הגיע להסביר את האפוד ולא היה לו הסבר, אז הוא הבין שמה שהראו לו אז את אותה שרה גויה עם האפוד זה בשביל לדעת להסביר. זה מה שקרה למרדכי. מרדכי אמר, למה משמיים הביאו לי לשמוע את התוכנית של בגתן ותרש להרוג את אחשוורוש? כנראה שאני צריך לעשות עם זה משהו. כנראה שאני צריך לעשות עם זה משהו. ואז הוא עשה עם זה משהו. זה התירוץ. שמרדכי אמר, אם משמיים גילו לי, סימן שאני צריך לעשות עם זה משהו. האמת שזה התירוץ. זה התירוץ העיקרי. אבל יש תירוץ מה שנקרא, בשביל החבר'ה בשכונה, כן? שאם מרדכי לא היה מגלה שרוצים להרוג את אחשוורוש, אז היה הולך רק גוי אחד, אחשוורוש. עכשיו שהוא גילה, הרגו שתיים, גם את בגתן וגם תרש. אז השתלם יותר לעם ישראל שמרדכי גילה את זה. כתוב גם חרבונה זכור לטוב. הרי כתוב שפעם אחת כתוב חרבונה באלף, פעם כתוב חרבונה באי. חרבונה באלף זה אותו גוי רשע, ובאי כי אליהו הנביא בא בדמות חרבונה, ואמר למלך גם העץ אשר הכין המן לתלות עליו את מרדכי מוכן בבית המן, ואז תלו את המן על העץ. אז שואלים, מה זה חרבונה זכור לטוב? הרי הוא לא עשה כלום פה. זה לא שחרבונה בעצמו אמר למלך גם, זה לא חרבונה, זה אליהו הנביא, שהוא נגלה למלך בדמות של חרבונה, אבל זה לא חרבונה. אז שמעתי תירוץ שהיה איזה ראש ישיבה, אינני זוכר את שמו, שהוא היה מקפיד לא לברך על שום מאכל ושום משקה, אלא אם כן יש מישהו שיענה לו אמן. לילה אחד הוא היה מאוד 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 צמא, אבל כולם ישנים, רוצה לשתות כוס משקה, כוס קפה, ואין מי שיענה אמן. פתאום דפיקות בדלת 12 בלילה, בחור ישיבה הגיע ואמר לרב, יש לי קושייה בגמרא שלימדת אותנו היום. אז הרב התחיל ללמד אותו, תוך כדי ברך על הכוס קפה, התלמיד ענה אמן, וככה הרב השקיע, הרווה את סמעונו, וככה הרב הרווה את סמעונו. ואז
שעה וחצי הוא ישב אצלו, אז למחרת הרב אומר לתלמיד הזה, תודה רבה שאתמול באת אליי בלילה, מאוד נהניתי מהשעה וחצי לימוד איתך. אז התלמיד מסתכל על הרב, אומר לו, אני אצלך בלילה? אתמול הלכתי לישון ב-11, מה הקשר אליי ב-12 בלילה? ואז הוא הלך למשגיח התלמיד, ואמר למשגיח, נראה לי שקרה לראש ישיבה משהו. הוא מדבר איתי שהייתי אצלו אתמול בלילה שעה וחצי, ואני בכלל ישנתי. אז הראש ישיבה, המשגיח מיד הבין מה נעשה. והוא אמר לתלמיד, ידעתי מקדמת דנא, שראש הישיבה יש לו גילוי אליהו. מחמת צדקותו, אליהו הנביא בא אליו, ברוך השם, מתגלה לו. אבל זה שאליהו הנביא התגלה לו בדמות שלך, זה חידוש עליך שאתה באמת גם בן אדם גדול. אז הוא אומר, אם אליהו הנביא נגלה לאחשוורוש דווקא בדמות של חרבונה ולא בדמות של מישהו אחר, אז סימן שלחרבונה גם היה לו איזה זכויות מסוימות. לכן אנחנו אומרים, וגם חרבונה זכו לטוב. כתוב והשקות בכלי זהב. היה בסעודה של אחשוורוש, בסעודה של אחשוורוש היה כלי זהב. אז שואלים, איך יכול להיות שהיה כלי זהב בסעודה של אחשוורוש שהוא השקע אותם? הרי כתוב שהכלי זהב הם מקלקלים את היין. כמו שראינו מעשה עם רבי יהושע בן חנניה, שאמרה לו בת הקיסר, איזה חוכמה מפוארה בכלי מכוער, היא מחשימה ויאבד זיכה, כן, ככה היא דיברה על רבי יהושע בן חנניה. כאילו איזה חוכמה מפוארה, הוא היה יודע הרבה תורה, אבל הוא עצמו כנראה לא היה יפה תואר ויפה מראה. אז הוא שאל אותה, אבא שלך במה שם את היין? אמרה לו, בכלי חרס. אמר לה, אבא שלך שהוא קיסר גדול בכלי חרס כמו פשוטי העם? אמרה לו, אז במה ישים? אמר לה, הוא חשוב שישים בכלי זהב. היא הלכה לאבא שלה, אמרה לה, אבא, זה לא מתאים, אתה קיסר גדול, אתה שם בכלי חרס? שמו את היין בכלי זהב, אחרי כמה ימים היין החמיץ והתקלקל. ואז הוא אמר לה, מי הביא לך את העצה המטופשת הזאת? אמרה לו רבי יהושע בן חנניה, קרא לו לשימוע. אז רבי יהושע בן חנניה אמר, שכמו שהיא אמרה לי, ככה אני עניתי לה. היא אמרה לי איזה חוכמה מפוארה בכלי מכוער, ואני עניתי לה, הכוונה על אותו משקל, גם יין, שהוא דבר חשוב, שמים אותו בכלי פחות. אז איך יכול להיות שאחשוורוש הביא להם לשתות בכלי זהב בסעודה? תירוץ מאוד פשוט, שיין זמן ממושך בכלי זהב הוא מתקלקל. אבל אם אתם עכשיו יושבים באיזה סעודה שעתיים שלוש, ואתה רוצה לייקר את הסעודה, אתה יכול כן לשים כלי זהב, יין בכלי זהב. כתוב ביום השביעי, כתוב לב המלך ביין, אמר למאומן, ביזתה, חרבונה, בגתה ואבקתה, זתר וחרקס, 17 איסים המשרתים את פני המלך אחשוורוש. הוא אומר בספר מלוא העומר, כן? הגאון רבי אריה לב, הרי התורה המגילה מונה את השמות שלהם, כן? כמו שאמרנו, ביזתה, למאומן, ביזתה, חרבונה, בגתה ואבקתה, זתר וחרקס. אז כל ילד בגן יודע לספור את השמות, והוא מגיע לשבעה. אז למה המגילה צריכה לספר לנו 17 איסים? 17 איסים, לכאורה זה מיותר. אני יודע שיש פה 7. אלא אומר שבאבקתה ובחרקס הוקדמה לשמה מאות ו'. אלא בהכרח שאין זו ו' החיבור, אלא כך היה שמה. אומר שהכוונה היא כזאת, שהגמרא דורשת בהמשך, המגילה כתוב בהמשך, ואת 7 הנערות הראויות לתת לה מבית המלך. נתנו לאסתר 7 הנערות. אמר רבה שהייתה מונה מען את ימי השבת. כן? כל אחת היה לה שם מיוחד. ואז היא ידעה בדיוק מתי יום ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי. ואותה נערה שהייתה בשבת, היא הייתה יודעת לשמור שבת אסתר. אז אומרים המפרשים שכבר
לפני שהמליכו את אסתר, שנלקחה לבית המלך, אז היה להם חוק של 7 סריסים ושל 7 נערות, כן? אם היה חוק של 8 או 9, אז היא לא יכלה לספור מתי שבת. אבל הקדוש ברוך הוא כביכול מקדים רפואה למכה. הוא עשה דבר כזה שמעיקרה אסתר, יש שם חוק שיש 7 נערות, ואז ממילא אסתר יכולה לשתות, לבדוק מתי שבת. כתוב לא כתוב לגבי כלי זמר. כתוב והשקות בכלים מכלים שונים, נכון? על רצפת בעת ושש. אז במגילה מסופר שהייתה רצפה מה שנקרא דבסט, נגב קרמיקה הכי טוב, והיה כאן בהשקות בכלים מכלים שונים, והשתייה כדת אין אונס, כל אחד קיבל יין יותר מבוגר מהגיל שלו. אבל אם אתה הולך לאיזה אולם ואין שם מוזיקה, אז זה לא נקרא אירוע משמח, זה נראה איזה כנס, כן, אולי איזה עצרת. למה לא מוזכר במגילה לגבי הכלים, כלי הזמר? למה לא מוזכר במגילה לגבי כלי הזמר? אז יש תירוץ מאוד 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 נפלא. שהרי אם אחשוורוש היה מביא כלי זמר לסעודה, אז הכלי זמר האלה היו צריכים להיות מכלים של בית המקדש, הרי הוא השתמש בעוונותינו הרבים בכלים של בית המקדש. עכשיו כתוב במזמור, על נהרות בבל שם ישבנו גם בכינו בזוכנו את ציון, על ערבים בתוכה תלינו כינורותינו וכו' וכו'. אז הם אמרו שם, איך נשיר את שיר אדוני על אדמת ניכר? נבוכדנצר אמר לגולים, אני רוצה שתנגנו לי בכלים של בית המקדש ותשירו. אז אמרו לו הגולים, איך נשיר את שיר אדוני על אדמת ניכר? אז אומרים המפרשים, הם לא אמרו לו לא נשיר, קודם כל הם היו שבויים אצלו, אז אין להם בכלל פתחון פה כביכול. מי אתם שאתם תבואו תגידו עכשיו לנבוכדנצר לא? אז הם לא אמרו לו לא נשיר. מה הם אמרו לו? הם אמרו לו איך נשיר? מה זה איך נשיר? מה זה איך נשיר? אז מסופר במדרש שהם פשוט מאוד קיצצו את בעונות ידיהם בשביל שהם לא יוכלו לנגן, אז הם אמרו לו איך נשיר? הרי אין לנו בעונות, לא עלינו. אז יוצא שהגולים עשו מסירות נפש עצומה בשביל לא לנגן בכלים האלה. הם עשו מסירות נפש עצומה. עכשיו, אחשוורוש ידע שאם הוא יביא, הרי הסיפור הזה של הגולים שעשו מסירות נפש, זה עבר מדור לדור בעם ישראל. אז אם אחשוורוש עכשיו יביא את הכלי זמר, מה הוא פחד? אם הוא יביא את הכלי זמר לסעודה, את הכלים ששימשו בהם בבית המקדש, אז היהודים שנמצאים עכשיו בסעודה, זה יעורר אצלהם את הסיפור שמה שאבותיהם מסרו עצמם בשביל לא לנגן בכלי זמר, ואז הם עלולים להתעורר ובמסירות נפש כביכול להפוך את השולחנות שם ולעשות שם בלגן. אז אחשוורוש העדיף שלא להביא כלי זמר, לא להביא כלי זמר לסעודה. למה? בשביל לא לעורר את היהודים. כתוב שהיה איזה חסיד שהיה מתנזר מתענוגי העולם הזה. היה כל היום בתפילות ולימודים וסיגופים, אבל אוכל, קיום הגוף היה ממש מינימלי במינימלי. בן אדם רזה היה מצטמק ורע לו. הלכה אשתו לאדמו"ר שלו, ואמרה לו, תשמע, זה לא עסק, הוא מצטמק ורע לו. אז שהחסיד הזה הזדמן לאדמו"ר, אז הוא ביקש ממנו מה שביקש ממנו, ואחר כך האדמו"ר אמר לו, תקפיד על 2 תמידים ביום. ככה הוא אמר לו, 2 תמידים ביום. אז כמו שהרבה פעמים קורה לנו שאנחנו הולכים לרב לשאול משהו או להתייעץ, ואנחנו יוצאים ואנחנו מתחילים לעשות התפלפלות, מה הרב התכוון, הבנתי טוב או לא הבנתי, כן הבנתי, לא הבנתי. אז הוא לא הבין מה זה 2 תמידים ליום. אז הוא שאל את
עוזר של הרב. אז הוא הסביר לו כך, מה זה 2 תמידים ליום? שולחן ערוך אור החיים, במשנה ברורה יש לנו 6 חלקים. חלק הראשון, חלק א', אומר הרמה בהלכה הראשונה, שיוויתי אדוני לנגדי תמיד, הוא כלל גדול, כן, בעבודה של היהודי וכו'. אז כתוב שיוויתי אדוני לנגדי תמיד, זה תמיד אחד, זה שיוויתי. ובסוף אור החיים זה הלכות פורים. הרמה כותבת טוב לב משתה תמיד. עוד פעם יש לי תמיד. כלומר, תמיד אחד זה שיוויתי השם לנגדי תמיד, והתמיד השני זה טוב לב משתה תמיד. אז הוא אמר לו, תקפיד על 2 תמידים. לא רק על שיוויתי השם לנגדי תמיד, אלא גם על טוב לב משתה תמיד, כי אנחנו בסך הכל בני אדם, אנחנו לא מלאכים, ובן אדם צריך לקיום הגוף, לאכול ולשתות. נסיים במה שכתוב שאחשוורוש ציווה באמצע הסעודה, להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות, להראות העמים והשרים את יופייה כי טובת מראה היא, כמו שכתוב במסכת מגילה, שהוא ציווה להביא אותה עירומה, השם מרחם. מג'נון אמיתי המלך הזה. כתוב שם שזה היה ביום השביעי, וזה מידה כנגד מידה, היא שעבדה את בנות ישראל בשבת ערומות, אז משמיים גלגלו שבשבת אחשוורוש יצווה להביא אותה ערומה. אז אומר הרמה מפנו שיש מעשה מפורסם, הובא בפסיקתא רבתי, על איזה יהודי שהייתה לו פרה חורשת. לימים ירד מנכסה ונאלץ למכור את הפרה לשכן שלו הגוי. הוא מכר אותה ביום ראשון. והפרה עבדה ביום ראשון, שני, חמישי, שישי, עבדה טוב. שבת בבוקר הוא קם מנסה לעבוד איתה, לא זזה רוורס מה שנקרא הפרה, לא רוצה לעבוד. הלך הגוי הזה ליהודי, אמר לו, תשמע, זה מקח טעות, מכרת לי פרה, אומנם היא עבדה כמה ימים, אבל אני רואה שהיא לא רוצה לעבוד, תחזיר לי את הכסף. מה עשה היהודי? התכופף לפרה, לחש לה באוזן, כן? ואז היא התחילה לעבוד. הגוי הזה התפלא, מה הוא לחש לה באוזן? אני מנסה להכות אותה, לא עזר כלום, וזה לחש לה באוזן, מה? אז הוא שאל אותו, אמר לו הגוי ליהודי, איני מניח לך עד שתאמר לי מה לחשת לה באוזנה. שהרי נתייגעתי בה והכיתי אותה ולא עמדה. סיפר לו היהודי מה אמר לפרה. מה הוא אמר לה? כל זמן שהיית ברשותי, היהודי אמר לפרה, כל זמן שהיית ברשותי, אז אדם מצווה על שליטת בהמתו, למען ינוח שורך וחמורך כמוך, אז לא עבדת בשבת. עכשיו את ברשות הגוי, את יכולה לעבוד בשבת. ככה הפרה אמרה, ככה הוא לחש לפרה. ואמר הגוי, אם פרה שאין לה לא שיחה ולא דעה, הכירה את בוראה, הפרה הזאת, אני שיצרני יוצרי בדמותו ונתן בי דעת, איני הולך ומכיר את בוראי, מיד התגייר, אותו גוי התגייר, והלך וזכה לתורה, ואיך קראו לו? רבי יוחנן בן טורטה, טור זה שור הרי, קראו לו רבנו בן טורטה, שמי שגרם לו להתגייר זה השור, רבי יוחנן בן טורטה. ועד עכשיו רבותינו אומרים הלכה משום. עד כאן הסיפור שמופיע בפסיקתא. אז אומר הרמה מפנו היה בקיא מאוד בגלגולים, אומר שהפרה שלא רצתה לעבוד בשבת, זה גלגול של ושתי. הרי ושתי העבידה את בנות ישראל בשבת, כמו שכתוב במגילה במסכת מגילה י"ב, שוושתי יימח שמה שעבדה את בנות ישראל בשבת. אז היא באה לתקן עכשיו והתגלגלה בפרה, והיא לא רצתה לעבוד בשבת. והגוי שהתגייר היה גלגול של אחשוורוש, ובכך היה תיקונם גם של ושתי וגם של אחשוורוש. כתוב בגמרא שמי שיש לו איזה דין עם גוי, אז לשתמת מיני באב, בחודש אב ישתדל לא לדון איתו. למה? כי המזל של ישראל הוא לא עלינו למטה. אבל ישתדל לדון איתו דווקא באיזה חודש? בחודש אדר, שהמזל של ישראל הוא למעלה. מזל ישראל למעלה וגבר ישראל, כמו שכתוב, ונהפוכו אשר ישלטו היהודים
המה בשונאיהם. אז בעזרת השם שכל אחד יזכה למהפך טוב בחייו בעזרת השם. מי שצריך זיווג יזכה לזיווג, מי שצריך זרע של קיימא יזכה לזרע של קיימא, מי שצריך פרנסה, מי לא צריך, כן? מי צריך פרנסה יזכה לפרנסה, נחת מהילדים, וכן על זה הדרך, יזכו וימצאו.